ישראל, יום שלישי לסדר פרשת דברים. ופרשת השבוע שלנו, בין פרן ובין תופל ולבן. אומרים חז"ל, אמר רבי יוחנן, חזרנו על כל המקרא ולא מצינו מקום ששמו תופל ולבן. איזה מקום זה? אלא מה זה תופל ולבן? אלא הוכיחם על הדברים שתפלו על המן שהוא לבן, שאמרו נפשנו קצה בלחם הקלוקל, ועל מה שעשו במדבר פרן על ידי המרגלים. נשים לב שהרמז כאן, תופל ולבן, אין מקום כזה. אז מה זה תופל ולבן, אומר רש"י? תופל שתפלו על המן, דברים רעים, שקצה נפשנו בלחם הקלוקל. ופרן, זה מדובר על המרגלים. נשים לב שיש קשר בין שני הדברים, גם המרגלים וגם המן זה עניין של כפיות טובה. המן זו כפיות טובה. הקדוש ברוך הוא נותן לך לחם אבירים, לחם של מלאכי השרת, לחם איברים שנבלע באיבריו של אדם, שלא צריך להתפנות, אין בו פסולת בכלל, בריא ביותר, פילי פלאות, טעים בכל הטעמים שבעולם, מה שרוצה, כל טעם שרוצה יהיה בפיו. ובכל זאת תפלו על המן. מה זה הלחם הזה? עתיד שיתפח במענו ונתפוצץ. אבל אתם אוכלים את זה כבר שנים. לא, יצר הרע מנסה לבלבל את האדם ולהכניס לו שטויות בראש, רק כדי לקטר, רק כדי להגיד לא טוב. גם המרגלים אותו דבר, בעולם הביאו אתכם לארץ הכי טובה בעולם, עושה לכם את הכל לטובתכם, ובסוף מה הם עושים? הם תפלו על ארץ ישראל מילים לא טובות, ארץ אוכלת יושביה. כמה נוראה היא המידה המגונה הזאת של כפיות טובה. מי שלא מבין מה פירוש של מילה כפיות, זה מלשון לכפות, להפוך. לוקח את הטובה והופך אותה כאילו היא דבר רע. צריכים לזכור, כשאנחנו נדע להכיר טובה, העולם שלנו יראה נפלא. בעל יכיר את טובתה של אשתו, מה שהיא מבשלת ומכבסת, דיינו שמגדלות את בנינו הוציאו אותנו מן החטא. אישה תכיר בטובת בעלה, כמה הוא לה חומה ומגן ועזרה ומסייע, מילותיו הטובות והתחושת ביטחון שהוא מקנה לה, והפרנסה שהוא יוצא לעבודה בבוקר וחוזר בערב בשבילה ובשביל בני ביתו. כמה הערכה הדדית צריכה להיות, שכל אחד יערך את מה שהשני עושה. העולם שלנו נראה נפלא, בין אם זה בבית, בין אם זה בעבודה. העובד מבין שבלי המעביד אז הוא היה בבעיה, הוא היה בלי מקום עבודה, והמעביד בלי עובד מבין שבלעדיו חסר לי עובדים, אז העבודה לא הייתה מתקתקת כמו שצריך. שכל אחד יודע להסתכל במעלות של השני, בדבר הטוב שבחברו. איזה עולם נפלא היה לנו. כולם היו מכובדים, כולם היו אהובים, כולם היו יודעים לוותר אחד לשני, כי אני חייב לו, כי הוא איש טוב, כי הוא חבר, כי הוא אדם שאני מקבל ממנו רק טוב. אבל הבעיה שלנו זה הכפיות טובה. מה הוא עשה לי? מה הוא עשה בסך הכל? למה הוא לוקח אותי לעבודה בשביל... זה אינטרס שלו? מה אכפת לך איזה אינטרס? יש לך בזה טובה? חז"ל אומרים עד כדי כך, זה לא יאומן כי יסופר. לא תתאהב מצרי כי גר היית בארצו. מה זה? לא, מצרים, אסור לך לתאהב אותם, אסור לך להילחם אותם. למה? אתה גרת אצלהם. מה גרתי אצלהם? אני עבדתי בפרך, נכון, אבל אתה צריך לישון? אתה צריך לאכול? שתוק. יש יותר אינטרסיות מזאת? אין כל זה. תורה מצווה אותך, אתה לא שוכח את הטוב. גם אם היה שם רע, את הטוב אל תשכח. וזה הופך אותך לאדם נעלה, לאדם נשגב, לאדם חשוב, לאדם טוב. לאדם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אנשים שהם כפויות טובה. נלמד להכיר טובה, נלמד לאהוב, נלמד להעניק. ואז השמיים הם הגבול הטוב שיכול להיות לכולנו כאן בעולם הזה. כל הצעות מתחילות מכפיות הטובה ומהקנאה והשנאה והתחרות שמשתוללת ברחובות. יהי רצון שנזכה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים טהורה, באהבת הבריות, בהכרת הטוב, ואז נזכה לכל הטובות ולבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. Thank you.